ושיבותיך על האדמה הזאת. הארץ אשר אתה שוכר עליה לך ותנינו לזרעך. אמרו חז"ל, מלמד שכיפר הקדוש ברוך הוא לכל ארץ ישראל, ומכה תחת יעקב אבינו כדי שתהיה נוחה להיכבש לבניו. כל ארץ ישראל היא מקופלת ומונחת תחת ראשו של אברהם אבינו על מנת שכיחידה אחת. יש הרב גרינברג דיבר אז, דיבר אז בזמן ההתנתקות, שהוא מתייחס במאמר, ביתד מאמן, שהציבור החרדי מדבר עם המאמר שלהם כמה חשוב לא להצטרף להפגנות שלנו שהיו בעקבות ההתנתקות, וכתוב אנשי יש הלוחמים שלטון השמאל אך ורק משום חששותו מפני החזרת שטחים. מאבקה מבטא דבקות באידיאולוגיות הכוזבת שאפשר לפיו ארץ ישראל השלמה זה ערך עליון אחד ויחיד, דוחה שיקולים אחרים של פיקוח נפש. אותם חוגים לא נעשו מהניסיונות ליצור קירוב לבבות, אכפו פעמים שעברו עדות שפה ושם יש כמה וכמה שמצטרפים להפגנות שלהם שעבר מגנה בכל גילוי. לכן אז נזכיר שוב, אומר אותו עיתון, ההתנגדות לאידיאולוגיה הדתית לאומית לרעיונות של גוש אמונים אינה פרט שולי, עניין מהותי ששורשה נעוץ בבסיסה של ההתנגדות ההיסטורית לציונות וכדומה. מי שדוגל בהשקפת התורה אינו סובל כל תערובת של דעות ואמונות ופרט שהן באות בשילוב מעוות של דת ולאומיות. נוסח המזרחי ממשיכי דרכו זה אנחנו. כשמדובר במאבק על עניין לאומי, היהדות החרדית לא מעורבת בו, למרות השתתפות בצערם, שהממשלה מאלצת אותם לקום מהבתים, אבל הם מתערבים בדברים לאומיים. אז אני מביא פה אוסף שהתייחסות שכמה תלמידי חכמים בזמן הקמת המדינה וטרום המדינה, שראו להביא את הדברים האלה, כי הימים, ימי עיון שהקפאות למיניהם זה זמן כן משנים שעל מנת להגיע לתמימות ולהגיע לעבודת השם ומדבקות כל ארץ ישראל מקופלת תחת ראשו והכל זה יחידה אחת ובלי כל ארץ ישראל יש נכות ואומר הנציב, הנציב זה לא חידוש, ובכל זאת אין לנו לחקור, אומר רבי יצחק יוחנן, כבר הובאה דעתי בהסכמתי גדולה מאוד מצוות יישוב הארץ, כמו שכתב הרמב"ן, שכולה ישיבת ארץ ישראל כנגד כל המצוות שבתורה, לכן בתוספתא, בכתובות, וברוך השם וברוך השם שהחיינו והגיענו לזכות מדירה, תנועה בכל עמנו משתדל, ואין קץ למי שעוסק בדבר הזה, אומר הדרך, כאן הגדלתם השמחה, אהבת את מת הקודש וכדומה. צריך להתאמץ בכל הכוח, ששלטון המדינה יהיה מושלב ביסודות התורה, והחלטת רב חיים עוזר היה כך, פרץ גדולי התורה מצהירה שגבולי ארצנו הקדושה, תחומים על ידי מנחיל הארצות בתורתנו הקדושה, בלתי אפשרי משום כך שהעם היהודי מצידו יוותר באיזו צורה שלו על הגבולות, כל ויתור אין לו שום ערך. ואומר הדבר אברהם, אין לו רשות ואסור לוותר על אף שעל. ו...
ועליו גורם נוכל לסמוך כמו שיכולים לסמוך על השור, לכן נוכל לפחות בני המתונים ומשיסה וכדומה. עוד תנאי גדול צריך להתנות שהתנאי זה אין ויתור, כי הרשו לנו להתנשב בבין בלי שום הגבלות. אז כאן הספר תראה אומר רב מנחם זמבה. ספר תראה שנאמר תראה את השם תמימה משיבת נפש. אם חסרה עוד אחת, על איזה פסול? יש לנו ארץ אשר גם עליה נאמר קדושתה כשכל ישראל עליה. רק אנשים כאלה שעולם העוז נקרא גזרים את הרתנה הקדושה, הם אשר הרובו בנפשם נקרא את ארצנו לגזרים. אבל אנחנו שומרי התורה, חרדים, על דבר השם של תורה שבכתב, נשמעים נפשנו על כל אות ועל כל מנהג, בשום אופן לא נוכל להסכים לוותר אפילו על צעד ושעל אחד. יותר עובדה כאב הלב על אנשים קטני ערך שלא דעת, לא תבונה, להבין את הרצועיו של הנביא או כיסא לישב זר, ואיך הרובו בנפשם. עוד מתכונן לקטע כזה שנה ומלטה להיות מהפנינים לעלות ולשבת בקורסה של מלכות העדינה בישראל. זה הרי מנחם זה אמר רב צבי פסח פרנק ועוד ציטוט אחד, אם יש בידינו להשיג כל ארץ ישראל לא פשוט אין לבטר אף שער למושא על ידי זרים. ואומר האבא של רב שם זלמן אורבך, ארץ ישראל היא מי גופו של העם העברי, החלוקה המבטרת את ארץ ישראל מקבילה לגזרת היום הרחל במשפט שלמה. וכשם שבמשפט זה רק זה שהסכימה לחלוק הפסידה, כי התברר היא קשרה אמיתי עם הנידון, כך מפסיד חס ושלום אמינו בהסכמתו לאיש תלמות שייכותו על הנידון. וזה נקבע שחסר לנו קשר נצחי עם ארצנו. נגד אפשרות גזרת החלוקה, עלינו להפגין לעצור בריאות כתפונות האומה, כיסופי הנוראים, מעבי העמוקים, כאלפיים שנות גביתה, ארץ ישראל שלמה, נתונה ונניה נותן תורה יוצר העולם. מי לרצועת קרקע צרה על חוף ים התיכון. איך ידענו מחאה? מה נקרא מחאה? אומרת הגמרא בבא בתרא, ל"ח, מה שאיתך. פלניה גזלנו דאחר לארו בגזלנותה, ומחר תבענו לו בדינה. אנחנו מציעים גזלנים, הם האוכלים בכל פה את ארצנו. גזל, הם בתומכי רואה יקבלו פסק דינם החרוץ, וזה דברים של ראש ישיבת המקובלים, אבא של רב שלמה זלמן אורבך, והרב צבי יהודה התבטא בצורה מאוד חריפה, קהילת השם אלוקי ישראל, נצח ישראל, עם ישראל, תחול על זוננים, לגזול מאיתנו חלקי ארצנו, מחשבתם, הרעה תיבטל, ועצת השם לעולם תעמוד. יש חובת מחאה, שאנחנו לא בטוחים איך בדיוק אנחנו כבית מדרש נמחה, שאיך נזעק שגזלנים שממחר תבן עליכם בדינה, לא ניתן, זה גזלה, זה לא ישר. יש אומרים שיש לביבי תוכנית, והתוכנית היא ערמונית, והיא תוכנית חכמה, הוא יותר חכם מכולנו, הוא בעצם רוצה עוד כמה חודשים של הקפאה, והחודשים האלה של הקפאה הוא נשיג עוד כמה מטוסים, והבטחה שהאמריקאים לא יפילו וטו, שהמטוסים בין כה היו צריכים להגיע באיזושהי צורה, והבטו כבר 60 שנה, שהם נזהרים מנטיל וטו, אבל אז הוא מראה שאי אפשר לדבר עם פלסטינאים, כי הם מדברים על זכות השיבה, והם לא מכירים מדינה יהודית, והוא יגלה את ה... ואז כבר יסגנו גם את המטוסים, ועוד שלושה חודשים הכל יחזור. זו גישה כל כך ארמונית עם זה, זה כשאנחנו דנים לכף זכות. הגישה לא מתאימה למידת ישראל כפי שהתחלנו ללמוד בשבת וכפי שאנחנו רוצים להמשיך ללמוד עכשיו. המידה של ישרות אלוקית, שהמקורות שיש לנו כאן הם זה הסוגיה שצריכים ללמוד, ומה שדיברנו בשבת נלמד את הדברים בפנים. יש מהר"לים, דברי הרב קוק, שיבנו בין תורה אחר, בין תורה חדש,
בן תורה שהוא לא גלותי לצאת בכל הכוח, וזה התפקיד של כל בן תורה בישיבה ארץ ישראלית, לצאת מהסטיגמה של שהגויים ניסו להלביש עלינו, המשכילים ניסו להלביש על הבני תורה, שהם ארמונים, שהם שהכל מתחת לשולחן, הכל מחושבן, אלוקים עשה את אדם ישר, ולהם יש את הפלפולים שלהם שהם יכולים להתיר את האסור, כל מה שצריכים זה לכתוב איזושהי תשובה מפולפלת, והם יכולים לגנוב, לחמוז, ואין להם בעיה, כל השפינים שאמורים להגן על העניים, שביתת כספים, אז יש פרוסבון, ויש דקדוקי עלויות, שבפלפולים יכולים להפוך את הכל לישר, כשזה לא ישר. כמובן, הדברים האלה נבעו מתוך הרבה שנאה, אנטישמיות, מי יתן לי תמיד חכם שנשכנו כנחש, אבל, וזה מה שחשוב עלינו, היה נקודה של אמת, שבגלות הוכרחנו והוכחנו ממידת ישראל, ישר כן. המציאות שלנו בסביבה עוינת ונוכרית ובלי אדמה ובלי אפשרות לעצמאות, לבריאות, היא גרמה לנו להיות עקמומיים וערמומיים, ונברתי תבר, והיה בזה הכרח שההכרח לא יגונה, ואף הפיכן יש את התופעות לוואי של הרמאות הזאת במרמה. חז"ל בעומק הראייה שלהם ידעו לבקר את הדבר הזה ולנסות לחנך לישרות אחרת, שזה צריך להיות הישרות של בית מדרש, ובזה אנחנו מתחילים ללמוד טוב את המידה הזאת של ישראל, מידה ארץ ישראלית, מידה שהיא לא שייכת ליעקב בשנה, כשהיא ביחד עם לבן, היא לא אמיתית שם, היא לא אמורה שם לבוא לידי ביטוי, אבל היא כללה של גלות, כללה של ריחוק, היא הכרח, זה תרופה מרה שבולים, תמונים תופעות לבית. ועכשיו, אחרי לאכול הרבה דברים בריאים, לצאת ולהתנער בכל הכוח מהסטיגמה הזאת, אם יש איזושהי אמת, מספרות עקומות, מספרות של דחוקות, מדברים ששעת הדחק גרמו להם, ולהיכנס לאווירה חדשה. דיברנו גם על החתם סופר, שהחתם סופר חידש, הרב רז בנפשו, לקחת פסוק שכתוב אצל יעקב, שיעקב גנב את לב לבן, כי לא יגיד לו כי בורח הוא. מה, היה צריך להגיד לו? זה ממש לא חכם במיוחד להגיד ללבן שאתה בורח. מה תודיע, שאלת קידבק, תודיע לו, ואז זה הרבה יותר חכם לברוח. אומר חתם סופר, יעקב אבינו נתבע על זה שבורח. לא יודע, וזה המציאות שלו, בורח. כל הזמן, מתחת לשולחן, כל הזמן ארמומי, תתאמת, תגיד את האמת שלך, קיבלת ציווי אלוקי לחזור שוב אל ארץ אבותיך, תגיד את זה ללבן, ויקמתי לכם, תתאמת, בורח. אז גם אתה תיענש, כך כתוב בחתם סופר, דברים נוראים, גם אתה תיענש, ויקחו דינה במרמה, בורח. והמלאך יוכיח אותך, זה הרשב"ם המאוד מפורסם ומאוד מחודש, שיעקב ניסה לברוח מכל ההתעמתות עם המלאך, כל המאבק הוא לא רצה, והכריחו אותו לחזור, זה החזרה לפחים הקטנים, זה היה בעצם, הכריחו אותו, המלאך החזיק בו, הוא לא רצה, הוא רצה לברוח, ולברוח יעקב זו מידה גלותית, שלפי החתם סופר הוא קיבל מידת רגל מידה, לפי הרשב"ן המלאך האלוקי לא נתן לו, הכריח אותו להתעמת עם עשיו, למרות שהוא היה במצב נפשי שהוא עדיף שלו. דיברנו על זה
הדברים המפורסמים בחז"ל, שיעקב גונב את הברכות, וכשאחרי זה לאה מרמה, היא אומרת, אני למדתי ממך, ואתה לא רמית. וכשלבן מרמז שלא יעשיכם במקומנו, אז הוא אומר, במקומכם, אתם רמאים, אנחנו הישרים, אנחנו יודעים מה זה צהר ומה זה בחור, והעקיצה הזאת, אומרים חז"ל, שזה חלק מהמידה כנגד מידה, אומרים מפרשים שכל התלאות של יעקב, זה שהבנים רמו אותו, המציאות של ימי שני חיי מעט ורעים, זה היה תקופה, מידה כנגד מידה, לכל הרמאויות שלו, וכשאנחנו מתבוננים, במציאות שאדם חייב לרמות ואף על פי כן הוא מומש, אף על פי כן הוא נפגע. אז מביאים לזה מקורות שאדם לפעמים צריך להתענות בשבת, אבל אחרי זה צריך להתענות איזה שהוא התענה, שאדם צריך לפעמים להתאכזר, אבל אחרי זה יש פגיעה בנפש. והציל הנפשי משפת שקר מלשון רמייה, מתי אומר רבי יעקב? כשהוא נכנס ליצחק והוא מכין את עצמו לשקר עצום, ובכל זאת אומר הציל הנפשי משפת שקר, כי הנפש נפגמת, כי הוא מבין שהמציאות הזאת של הרמוניות זה הכרח שיגונה במידה מסוימת, מכיוון שזה פוגע וזה לא נותן לו לבטא את מי שהוא באמת. החינוך הזה שבארץ ישראל המידה היא ישראל ישר, ובגלות זה חלק מהמציאות של גלות, אולי ניתן לראות את זה גם בנציב המפורסם, שזה דברים מאוד מפורסמים, הנציב הזה ידוע, אחרי רצח רבין אז הרב טאו פרסם את הנציב הזה עוד ועוד, וזה נציב שלא שייך לא להכיר, נראה את הנציב בפנים כמה דקות. מקום מספר 7, זה הספר נקרא ספר בראשית, נקרא בפי הנביאים, ספר הישר, כדאיתא מסכת ירידת כוכבים. השני מקרב בספר יהושע לא היא כתובה על ספר הישר. ולמוד בני יהודה קשת, היא מכתובה על ספר הישר. מה ישר קשור לקשת? כי אדם שהוא ארמוני ומתחבן, חוסר הישרות נובע מתוך אדם שחלש, אדם שלא יודע להילחם, אדם שמפחד, אדם שכל הזמן בורח. ויש רבי יוחנן, בסוף מאברהם יצחק ויעקב שנקרא ישרים, תמיד נפשי מאוד ישרים. יש להבין הטעם למה בלעם קורא לזה מאוד ישרים, והרטון למשל ישרים ביחוד, לא צדיקים וחסידים וכדומה, גם לא נכנס זה הספר כינוי ישרים, בלעם מתפלל על עצמו שיחריתו בעלי זה הכינוי, הוא רצה להיות כמו אברהם יצחק ויעקב, מה ראה? אמן. מתברר בשירת האזים על הפסוק הצירת תמים פעלו צדיק וישר, שבח ישר זה והצדיק דין הקדוש ברוך הוא וחורבן בית שני. שהנציב אומר שבית שני היה דור שהתחילו תקופת התנאים בסוף בית שני, הרבה תורה, אבל היה חוסר ישרות, דור עיקר שפטלתו. היו צדיקים, חסידים, עמלי תורה, לא היו ישרים בהליכות עולם, מפני שימת חינם שבליבם, חשבו מי שראה שנהג שלא לא קבלתם ביראת השם, שצדיקי ואפיקורוס. חוק זה פסל את חוק זה, יש מושג שאנש, גם בגופן לשליחות דמים, דרך הפלגה, עד שחרב הגיד, וזה היה צידוק הדין, שעולה זמחו ישר, ואומר סובב צדיקים כאלה,
אלא באופן שהולכים בדרך הישר, גם בריחות עולם. ולא בקרמות, אף על גב, שהוא לשם שמיים. למרות שאתה מחושבן, אתה חייב לצאת מהצבא, אז אתה הולך לקוון ועושה קרמו, שאתה לא בסדר, וחשבון ארוך. וזה לא רק בעיה בציבור החרדי, גם בציבור שלנו, שאנשים משוכנעים, שהם לא צריכים להיות באיזשהו הסדר, הם צריכים כן להיות בהסדר, ואז מרשים לעצמם הרבה הקנימיות, למרות זה שם שמיים, לא עלינו זה גורם חורבן הפלילה, הריסות יישוב הארץ. מה הקשר? ביישוב הארץ, קיפל הקדוש ברוך הוא את הארץ, את כל הארץ בשלמותה, כשיש גבירה, כשיש יושרות, אפשר לזכות בכל הארץ. כשיש הקמומיות, וכשכולם מרמים את כולם, וזה מה ש... בתקן של בית דין, ולא שופטים את ביבי, אנחנו שופטים את הלך הרוח שמביא למדינה שלמה לחיות בארמוניות, ולפחד להגיד את האמת שלה, ואין כוח, ומסתתרים מאחורי, שזה אשמת הפלסטינאים, ואין שום, לא יודעים אפילו להצדיק את כל הדרך הציונית, יהיה להם קשה להסביר למה לא זכות השימה, למה לא? אז הם באים בשלום, הכל דמוקרטי, ויהיה להם רוב, יהיה להם רוב, וזה היום המאבק, זה עבר, הרבה היא בכלל, לא שייך להסביר, והם מתקשים, על הר הבית מתקשים, וזה חשוב לנו שהדבר נהיה כל כך צנוע, על מנת שאפשר לגלות את השקר שבא כשאין כוח וכל הזמן מפחדים, והגלותיות הזאת שהיא מביאה לחוסר רשות, כתוב פה שזה לא עלינו מביא להריסות יישוב הארץ, זה שבח האבות. שמובן שהיו צדיקים חסדים ברבי השם בפני יותר אפשר עוד שרים וחלילה שנוצא מפה ונגיד ביבי לא ישר מה שאנחנו צריכים להגיד אנחנו כאילו שאנחנו ישרים ועל המדיניות השמאל שזה ודאי הבעיה זה ודאי דבר שמתעזע ודבר קורה ודבר שגורם תסכול ובכי ועצום ממש בפנינו ממש קוראים את ארץ ישראל לגזרים וזה לא כמו אסלון שכולנו היינו לא הפגנה, לא הפגנה עכשיו הכל ריבון ושכחנו ופשוט בפנינו הם רואים את שבר בתמנו ובאותו זמן חובה גדולה לבדוק בדיקה יסודית את הישרות, את הדובר אמת בלבבו של כל ציבור וציבור, כל אחד ואחד, האם יש ישרות בלימוד, האם יש ישרות בהליכות עולם, ישרות, האם אדם ישר עם עצמו, האם אדם שמצא בשיעור א', שיעור ב', שיעור ד', שיעור א', האם הוא ישר עם המסלול, האם הוא מבין מה זה מחייב, מהמחויבות שלו כבן תורה, כשכל המדינה מסבסדת אותו, כשכל המדינה, כשתורמים, הרב לוינטל דיבר על זה בישיבה שלו, בסגנון הזה, אומר, מבקשים עזרה, תורמים באים מחוץ לארץ, בונים בית מדרש, ואתה בבית, גם גניבה, גם חילול השם, מה שחוסר ישרות משווע, וזה השבח האבות, שהתנהגו עם אמת העולם, אפילו עם דין עולם, מכוערים כל כך יאים מנדה וחסל תורתם כמו שאנחנו רואים כאן השתתח את לא נבין ומתפלל לסדום למרות ששמו אותם את מלכם תכנית שונה וכל כך מחפץ בקיומם אמר רבי נבין אברה נבין אהבת צדק ותשנא רשע אהבת לצדיק את פרעותיי היינו ממש כאב הננגר זה ספר הישר בלעם בשעה שרוח הקודש עליו לא יכול להתפלל על רע מעשיו על רוח הקודש והבין כמה הוא עקום, כמה הוא לא ישר. זה חיים צפולביץ בשיחות מוסר, אומר כך, בלעם התפלל, תמות נפשי מאוד ישרים, ותהיה אחריתי כמו,
אברהם יצחק ויעקב, אמר בלעם, אני רוצה להיות כמוהם. יודע בלעם, בלעם, עיקר מעלתם של האבות, היו ישרים. אשר עשה האלוקים את האדם ישר, זה עיקר יסודתו של האדם מראשית הבריאה. אדם שהוא עקום, זה מכוער, זה גלותי, זה לא בן תורה. אדם שהוא עקום בספרותיו, יכול להכניס פיל לתוך, ובאת כל עקום, הוא לא מדבר ישר, הוא מצטיק דבר, הוא אומר, והכל בטכני, והכל בכאילו, ובפולים שעומדים, הערים התלויים בסערה, ורואים שהוא לא אמיתי, הוא לא חושב אמיתי. אז זה החשבונות הרבים שהם מוציאים את האדם מעולם. הקדוש ברוך הוא נאמר צדיק וישר הוא, טוב וישר השם. זה מעלתו, כביכול. גם התורה הקדושה, ישרים דרכי השם. פקידי השם ישרים, מסמכי לב. כתוב לדע ספרנו, מתי הם ישרים? מתי הם מסמכי לב? אם אדם הוא ישר. כשאדם פושעים, יקשלו בה. ישרות זה מעלה חשובה ומרכזית שבכל המעלות. כל המעלות צריכים לה. כל נטייה קלה ישרות, אף אם באה לידי חשבונות רבים, גורמת מיתה. ואין לה ביקשו חשבונות רבים. כך אנחנו רוצים בחנה, התפללה, הקדוש ברוך הוא, היא רצתה זה לאנשים. לא חכם, לא טיפש. אדם יותר מדי מתוחכם, אז הוא. זה לא ישר. והכוונה, לא חכם כשלמה, שאמר אני הרבה, ולא עשו, יש סטיגמה לסדרניקים בצבא, אנשים שהם עקומים, שיש משהו לא ישר, הם מחושבנים, את זה צריך להוקיע. זה הביקוש חשבונות, לא טיפש, אני ישר, כאשר עשה אלוקים, לא חכם מדי ולא טיפש. והוא, שמואל, כל זה רדע בלעם, אלא מעלה הזה שישר התפלל, אך הוא רצה שישרותו, הוא רוצה לחיות כפחות שפחותים, למות, מות ישרים. הוא רוצה את הישרות, אבל היה רחוק מלהיות ישר. אצלו, לא היה סתירה, כך נראית ישרות אצל אדם, שאין לו מידות, עין רע, רוח קבועה, נפש רחבה. אדם כזה, אי אפשר לצפות ממנו לישרות. ואומר המערב, זה גם, לימוד מאוד בסיסי וחשוב, בוא נראה מקום מספר 2, תפארת, המהר"ל ותפארת, ידיעה חשובה. דבר זה עניין מופלג להבין איך הידוע התורה הוא הישר, והוא הדרך אל הדבוק והתפרח, ועל מדרגה ומעלה הזאת אמרו, דרש וגלולה על ידי רב חסדא, דרך רחמנא דלרב, תורה משולשת, לעם משולש, על ידי משולש, ביום משולש, חודש משולש. ביום עניין זה מערל שגם מי שלא הקשיב. לכלום היום, בוא נצא עם מערל. מערל בתפארת אומר כך. מה הכוונה עם משולש? משחק מילים, מילה משולש? כל המזרעים חסרים. אין מזרע. עצם איזשהו מזרע, הוא לא יכול לבד. אין מזרע שלא חסר. כל דבר חיסרון יש פה יציאה מן היושר. ככה אדם ימיין בדברים האלו, אינו קונה מעלה ושלמות. כי מה שכולם הם בעלי חיסרון, אדם שלומד ביולוגיה, פיזיקה וגיאוגרפיה, הוא מדבר על דברים שחסרים, אז זה לא יהפוך אותו לישר. כמו אותו חכם שאמר שהיה מתמטיקאי, ישר פילוסוף, אריסטו, ו... מצאו אותו שהוא לא היה מוסרי במיוחד, דיבר על המוסר, והוא לימד וחינך למוסר, אבל כשבדקו בחיי בפרטיים הוא לא היה אדם מוסרי. והוא הסביר את זה, הדברים פשוטים, שמפורסמים, שהוא אמר כמו שמתמטיקאי, שמלמד על המשולש, אז הוא לא נפח להיות משולש, הוא מלמד את זה וזה קשור אליו. אז הוא מסביר שאדם שלומד כל מיני מקצועות, זה לא יהפוך אותו ישר, כי זה חסר. רק לימוד תורה, וזה משהו, לא ככה תורה, שהיושר לגמרי. מה הכוונה? כל דבר משולש, הוא שיש בו יושר בעבור השלישי. יש קצוות, ויש את המשולש, שהמשולש מגיע לקו ישר, וזה תכלית היושר, לא ימין ולא שמאל,
אדם שהוא לא קיצוני, אדם שהוא ישר. וכשיש בית, שני קצוות, אין כאן יושר. שאין כאן אמצעי שהוא היושר. זה שכתוב, דברי חכמנו, דברי תורה, לא יוצאים מהיושר. מה הכוונה? המשולש יש בהם יושר. נקרא ישראל ישרים. ישרים, ישראל, באים בשביל המלך, כשאדם פרדה מרגיש שלא ניפי עם עצמו. זה לא יושר. חיים שיש אנשים פה, שוראי, שהרגיש שזה לא יושר. אני לא לומד מספיק, מתגייס. אחד אחד זה ראוי מחבוד, כי הם רצו משהו ישר. לא לומד, אז אני לא אמור לומד פה. שני, היינו מעדיפים סירה ישרות, לא מדבר על מקרים ספציפיים חלילה, אבל סירה ישרות זה הקשר לתורה. ואדם שאין לו ישרות, אז הוא חותר למציאות של ישראל, כל העבור, ונתן אותו לידי פליטאי. אני רואה את השני, זה מראה שחשוב לנו ללמוד, נתן אותו לידי פליטאי, מי זה הפליטאי? זה... משה, שלושי, יש פה היושר, כאשר אתה בין מידת משה, תדע שהיה בו מידת היושר, כי תחילת יציאתו האיש מצרי נקי שברי, ויעשה בו דין, ועשר, ולא מתוחכם, ולא מחליף, ולא מתחת לשולחן, ולא מפחד להעיר, כשהוא לא יודע שזה מתעלמת, אדם ישר ורואים, מרגישים את הישרות, זה לא אמונו שהוא כאילו מחושבן, אני אגיד לו, יחשוב עליי ככה, וזה לא יצא לי טוב, והכל השם שלהם, כי אני רוצה להיות חבר שלו. ופחות מחושבן, יותר ישר, זה מידת משה רבנו, וזה נותן תורה. וזה, גם השני, מה לתת לרעך? וזה לא חכם, במיוחד. יום ראשון, רואה שמצרים הקיש עברי. אחרי זה, שני עברים. אחרי זה, מצרי מכה, כל זה לא למדת הישר, ורק כשבא למדיין, אחר כך כשבא למדיין בעבר הערים וגרשים וכאן ויקום משה וישיין, כל זה מידת הישר, וזה מה שזה מידת תורה, זה נותן תורה. אמר בירך תליטאי, חודש שלישי, אני מכיר את השלישי, שהוא נוסן, שווה וממוצע, אדם קיצוני, אז לפעמים רואים שהוא לא חושב ישר. כי אם הוא היה חושב ישר, אז הוא היה מגיע לדרך האמצע, כי הוא ברור שיש צד שני. מה הקיצוני אותה זאת? זה סימן, אתה רק, איפה הישרות? ואיפה ה... כמעט אחר כך מתחיל היציאה מן השיווי, תגבור את החום. נוסן זה חודש ממוצע. חודש הזה הוא בשיווי. לא יצא חוץ לקצה בשום דבר, זה רבוע. ביום קליטאי, כשלישי, יש פה סגולת יושר, ביום החונים ביום השלישי, הכל בשביל מעלת התורה של היושר. אם לא היו ישראל ישרים, לא צריך לקבל תורה. פיקודי השם ישרים מסמכי לב, אדם שהוא לא ישר, הוא לא יכול להבין, יש ספרות ישרות, והתורה לא נקבל, לכן לא משה מסוגל היושר. כי מעלת התורה מצד היושר, שלא תמצא לכל הנפלאים. תראי שאיתם צריך לדעה השם התברך שנתן לתורת קליטאי כי זה מלא אמונה, על הכל שיש לתורה מה שהיא היה שווה כאן הנבראים וזה דברים מפורסמים ופשוטים של המהר"ל נראה את הרב קוק שנמשיך את את היסודות האלה שאדם שאין לו ישרות טבעית הוא לא יכול לזכות לתורה, הוא לא יכול לזכות לשום הסדות רוחניות והוא חושב שהוא לומד תורה אבל בעצם זה פושעים יקשלו בהם התורה היא עקומה, ספרותיו הן עקומות והתורה לא תרומם זה הוא דורש על הדברים שהגמרא שבת נמצאת אמר ביאנאי, תפילין צריכים גוף נקי כי אישה בעל כנפיים ואתה קורא בעל כנפיים שפעם אחת כזו נוחות אדון הסיפור הידוע שהיה שעת השמד, היה עסוק להניח תפילין, ובא כסדור אחד, התחיל לרוץ לפניו, אחריו, היה מרדף, ואלישע כמעט ברח, לא הצליח, תפס אותו, אמר מה זה, הוא הוריד את התפילין, שם אותם ביד, אמר מה זה בידך, הוא אמר,
יונה פתח את היד ואמר יונה מסביר הרב קוק כך, תפילין צריכים גוף נקי. זה משפט שצריכים לזכור, תפילין צריכים גוף נקי. מה העניין? כלל גדול, דברים שהם קטנים בענייני השלמה האנושית הם קדומים בזמנם, המעלות העליונות הן מאוחרות בזמן. יש דברים קדומים, דור ארץ, ישרות פשוטה שלפעמים מופיעים חולפי שבשפה מרוב בין אישיות הוא יתקן. יש מישהו אחר שלא למד ויש לו רובד תמים וישר ואין לו את הקומה הנוספת של תורה, אבל הדבר שהוא קטן במעלה והוא קדום, וזה מה שהוא אומר, התפילין הם ברית מיוחדת. ממלכת כהנים וגוי קדוש, כשלומדים את הקטע הזה טוב ולא נעשה את זה עכשיו, אז זה יכול לשנות את כל הנחת תפילין כל יום, כי נראה כמה משפטים. הדרכתם מוסרם יותר מסגב, יותר מעלה מהדרכה נתבעת מכל עם ולשון, לא עשה חן לכל גוי. משפטים בעלי דיון, אבל מעלת הדרך ארץ הטבעית, טהרת המידות, בנטייה נקייה לצדק והיושר, ושנאת הרשע, והעוול, במידה גלויה, שאתה לא סובל רשע, זה מקפיד, זה מרגיז, ואי צדק זה משהו שאי אפשר. זה שמשאיר את יגאל עמיר עכשיו בצינוק, ועוד חצי שנה, רוצים חלילה לשגע אותו, זה לא צודק, זה לא אמיתי, לא עושים את זה, זה לא נכון, אמור להרגיז, אמור להקפיץ. זה ש... פולארד, זה לא אי צדק, זה אין כזה דבר, זה לא נכון, איזה 10 שנים, 15, 20, אבל אין 25, משהו לא צודק, וזה אמור לאדם ישר, לאדם שרוצה לקבל תורה, הוא צריך לבדוק שיש לו את הרובד הזה של צדק, שהוא מבין שאם הוא נמצא רשום בישיבת הסדר והוא לא, לא מצדיק את זה, אז הוא מרגיש שאין פה אמת, מרגיש עקום וקשה ללכת עם עצמו. זה בין תורה אמיתי, ארץ ישראלי, זה מה שאומר, זה תנחלת כל האדם. כל פרט ממוח זה יסוד המוסר הטבעי. המוסר הטבעי פשוט לא צריך לנסות נפש גדולות ברמות. אבל צריך שיהיה גופו של אדם נקי. תפילים צריכים גוף נקי. נדלג באמצע הטור השני. מי יוכל להכיר בעצמו כישרון של קישור אמיץ לקדושת התפילים? המעלה אותנו בנותי הארץ. המרומם אותנו ממעל המוסר הטבעי הפשוט. אדם שמניח תפילים זה מרומם את הכל, מרומם לנו לעוף במרומי קדושה עליונה. אבל זה רק אם יש גוף נקי. גוף נקי, הכוונה שיש ישרות בסיסית, שאדם בודק את עצמו טוב, והוא נקי, הוא אמיתי, הוא לא מרמה לא את עצמו, לא את הסביבה, אין לו, הוא לא מתוחכם, הוא לא מחושבן, אין לו סודות, הוא שקור, הוא ישראלי, הוא ישראל, ישר, אין. דבר אמת בלבבור, יש לו אמת פנימית. בעלי המוסר מצביעים על כמה נקודות שמביאים לחוסר ישרות. ראינו בשבת כשאדם משוכנע שמגיע לי הכל, אני הרי בימש, מגיע לי, הם חילונים, לא מבינים כלום, והם באמת שיגידו תודה שאני משרת מה שאני משרת, השאר והתנדבות, ואני לא בעצם מחויב לכל מה שהם מחויבים. אז ראייה עקומה כזאת זה הבנות בניי, הבנים בניי, הדברים שדיברנו בשבת, שלבן משוכנע שהוא בעל הבית והוא פועל קטן עושה דברו, אדם שמשוכנע ככה אז הרמאות זה מוצדק. הרמצא מביא שרמאות זה גם אדם עצלן, שהדרך הישרה היא לפעמים יותר קשה ולפעמים דורשת יותר מאמץ ויותר קל לרמות, יותר קל לעבוד מתחת השולחן. וכשאדם אמיתי עם עצמו אז זה דורש כל מיני החלטות, זה דורש ללמוד סדר ערב חזק,
ודורש לחזור עוד ועוד על עוד פרק, ולחזור עוד פעם, ולחזור עוד. זה מאמץ. עדיף לא להיות כל כך אמיתי. להיות אמיתי זה עול, זה מחייב. ובעיקר, מה שרצינו להדגיש היום, שהאדם הרמאי הוא פחדן. כמו שלהבדיל, אנחנו יודעים שהטרור, במלחמת עופרת יצוקה, ראינו כמה הטרור זה, זה קבוצה של פחדנים, ולא היה אחרי זה אומץ, ולא היה אחרי זה, זה היה טרור, זה אנשים שמפחדים לגלות את עצמם, זה טרור. אז להבדיל, האדם הערמומי, האדם התחמן, הלא ישר, הוא אדם שמפחד להתאמת, וזה עומק התביעה שהחתן סופר, שהוא דרש ברמה של יעקב, יכול להיות שלא למעשה אז, אבל ברוח של הדברים הוא דרש שהוא יתאמת, שיצא מהמציאות הזאת של בורח הוא, יצא מהמציאות שהוא מפחד מהמלאך, יאבק, ייתכן שיצא צולע, אבל בסוף ינצח, זה נצח ישראל, זה הדבר הכי אמיתי, והדברים הזמניים, הקפאה, כמה חודשים, זה הכי שקרי, זה הדברים שאין להם רגליים, וכשיש אמת, אז בטווח קצר וקשה, יכול להיות שלא יהיה לנו את המטוסים עכשיו, יכול להיות שיהיה וטו, יכול להיות שהאדם יצטרך להקריב עבור האמת שלו, אבל לישראל, שהיא קשורה לנצח, הקושטה שקיימה לעולם, האמת שהיא מקיפה מאלף עטף שיש לה רגליים, זה רק כשאדם מחובר בלבבו לדובר אמת, ומתוך זה ספרותיו במימון ישרות הליכותיו, יהיה הליכות של ישרים, ובזה הוא יהיה מקושר לרוח ישראל סבא אמיתית.